אז מה קורה חברים, כאן דור. היום אנחנו עושים פרק 2, פרק 3, סליחה על הטעות, פרק 3, כבר 3 של The Water Fun. אוקיי, רציתי לשלם פרק, זה מתרגש עוד הפעם. כרגע יש לנו עכשיו, בפרק הקודם היה לנו משימה עכשיו למכור 15 כרטיסים, לבנות פחים ושני מקלחות. אני רוצה 3 מקלחות נראה לי, כן. 3 זה מספר יפה, אוהב את המספר 3. אוקיי, בואו נחלק פליירים כמו בפרק הקודם. בפרק הקודם הפליירים לא היו כאלה מצליחים. בזה שאי אפשר אנחנו עצמנו לשפץ את הפליירים. טוב, יאללה. אתה רוצה? לא, הוא לא רוצה. אני רץ בה גם. מה? למה כבר שניים ברצף לא מגיעים? כן, כל הכבוד, אני רואה שהיא מבינה. אוקיי, והוא כרגע נותן שירות. יאללה. אוקיי, אנחנו היום בעוד יום. עוד יום שמח. אגב, אני אפצה אתכם על זה שאתמול, על זה שאתמול לא העליתי 2 פרקים ביום, אז הפעם אני אעלה את שני אלה. היום על הסרטון. אגב, תנו לייק לסרטון בבקשה, אם אתם רוצים, אם נהניתם גם, זה ממש יעזור לי. וגם אל תשכחו לשים סאב או לשתף לחברים גם את הסרטון הקודם. מישהו בדיוק בחשב בזמן כזה. לא, יאללה. עם מה את רוצה? קצ'ון. אוקיי. אוי, סליחה. אוקיי. אחר כך אני אעשה את זה, טוב, זה די הרבה. אוקיי. וואי, זה האמת ממש כיף. מגיעים עוד? לא. אוקיי, אתה רוצה שניהם ביחד. בוא. נו באמת, אחי, למה? אוקיי, אני כבר מתחיל להבין שכל פרק אני מחליף דמות. אוקיי, זה אני כבר מתחיל להבין. גברתי, הדור כזה לקחתי שמישהו אחר עשה, אני אעזור לך גם. ינקל. ואתה בכלל, את בכלל חוצפנית. אוקיי, אני חושב שהגיע הזמן שנבנה. בוא נעשה את זה. אוקיי, אני חושבת שזה נראה מעולה. יופי. יופי. אוקיי. אוקיי.
בוא נחלק בינתיים את הפליירים. ייי. ייי. וואו, ממש אוהבים את הפליירים שאני רציתי להם. כן. זה כיף זה שאוהבים את זה? אז דיברתי. טוב. אתה רוצה ללכת לווטר פארק? מה אתה עושה? אתה רוצה ללכת לווטר פארק? אתה רוצה ללכת? כן, כל הכבוד. האל שלי. אתה רוצה ללכת? כל הכבוד. ילד טוב. ייי! ייי! אוקיי. לא. אומייגאד, הלנה. אוי לא, מישהו טובע. טובע, להציל אותו. טה-טה-טה-טה-טה, תפוס. ייי. אז אני רוצה לפעמים אחת את זה. אבל לא, אבל אני... יש, הצלחתי לעבור ואף אחד לא נפגע. איזה כיף. נשים את זה פה. טיק. טיק. אול. סליחה. אוקיי. 4 שעות. מבוגר. יאללה. אוקיי. הבא בתור. בום. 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 אני ממש מהיר יחסית לפארק. יש תמיד תורים ארוכים. בטירוף. אוקיי, הנה, מישהו רוצה. טוב, אחי, אני אנקי את הקלפי פה. וגם צריך לחדש את המלאי. אז בואו נחדש את המלאי. יאללה, הלכנו לחדש את המלאי. אוקיי. עזרתי. שלא הייתי פה? טוב, כנראה שלא. אוי, אתה רוצה ללכת בזה? תלך בזה! אתה יודע מה? בוא לי גם. אוקיי, חבטתי. היה איזשהו באג. בוא נעשה לנו אחד. פה. אחד פה. אחד פה. אחד פה. לא, לא. אחד פה. מעולה. מעולה. סליחה, אחי, אני פשוט... אני מכין לי פה דברים, אחי, אתה... טוב. תוקע. פה והנה מייקל ג'ורדן ונפלה פה ונעשה אבל בו אוי לא, אוי לא, לא מציל 100 מתוך 100 thanks goodness you're welcome על דבר תודה ש... הופה, סיימנו משמרת. אוקיי, טוב, בוא נתכונן ליום הבא נראה לי.
וגם... אוי, צריך לסיים את זה של את זה. כאילו, למכור 15 כרטיסים. מכרתי 13. יאללה, בואו נעשה את זה מהר. ושוב פעם אני אגיד לכם, אם הגעתם עד לחלק הזה, אל תשכחו לתת לייק, לשים סאב ולשתף לחברים, זה ממש יעזור לי. וגם בשביל לראות אותי עושה מייקל ג'ורדן, וואו, יאי. מתי כבר יהיה לי, אפילו חצי כוכב מתאים לי. די, נו, זה מתחיל לשעמם. כאילו, לא באמת, אבל אף אחד לא אוהב את זה, כאילו, אני לא מבין. זה מעולה. זה משחק מעולה. אבל, כאילו, פארק מעולה. למה לא אוהבים אותו? אגב, אם אתם רוצים לקנות אותו, זה בסטים. סטים זה כמו אפליקציית משחקים. כמו גוגל פליי, רק יותר, לדעתי יותר טוב. אופה, צבול 2. מעולה. וואנה. מה? גברתי, מה? מה? זה היה מעולה. מה יצא? אוקיי. מה? דפקתי את המשחק. אנחנו סגורים. אוקיי, אנחנו סגורים. סגורים. רגע. יואו, אני יכול להכין הרבה מים. רגע, בי סגורים. יואו. מאוד. זהו. עד כאן. לא. יואו. אומייגד. גם את זה נקנה. כל דבר שנוכל לקנות, קונים. אומייגד. דאבלי בצ'אט. טוב, אני חושב נעשה בפרק הבא. מה אתם אומרים? אנחנו פה עם הרבה מים שלנו. וואי. טוב, אנחנו עומדים לתת ירייה ראשונה בבן אדם, רק שהוא יהיה מלוכלך, כמובן, כאילו, לא יודע איך זה ייראה, אבל זה מה שיקרה. בפרק הבא, אז עד כאן להיום. זה היה הסרטון שלנו עם הרבה מים המגניב שלנו. טוב, זה הסרטון, מקווה מאוד שנהניתם. אוקיי, מקווה מאוד שנהניתם. עד כאן אני הייתי. אז אנחנו עכשיו נסיים את הסרטון. כפי שאמרתי, מחר עולה עוד סרטון. כאילו, אני אנסה מחר גם לעלות עוד סרטון. אני אנסה לעשות כמה ימים ברצף. אם זה לא יעבוד, כאילו, אני כרגע מנסה. אז אם מחר אני לא יעלה סרטון, כנראה שיש לי איזשהו בעיה ואני לא יוכל, אבל אם לא יהיה שום בעיות, אני אעשה את הסרטון בכיף. כי זה משחק טילים, כאילו, טילים. זה משחק כיף טילים, אז אני ברור שיעשה את זה. אז עד כאן אני הייתי, ואתם הייתם. נתראה בפרק הבא, אז יאללה ביי!